היי, אתה שם. יושב בבית בשבת בערב? אין תוכניות? לתכנן יציאה בערב זה לא כזה פשוט. להבין מי מהחברים הולך לאן, להחליט מה בא לך לעשות. וגם כשכבר יש לך תוכניות, צריך להתארגן על איך להגיע לשם. אם החלטת לקחת את הרכב שלך, אתה בטח מקטר על עלויות הדלק. ואם לא, אז מונית זה כבר בכלל עסק יקר. לא פלא שהחלטת להישאר בבית הערב. אבל כל זה כבר היסטוריה. עכשיו, עם On The Way, אתה יכול לתכנן יציאה בנגיעת אצבע. On The Way הינה אפליקציית בילויים חברתית הכוללת שיתוף נסיעות. עם On The Way אתה יכול לבדוק את כל האירועים שקורים סביבך, וכמובן לראות איפה החברים שלך הולכים להיות. לתפוס טרמפ עם החבר, או פשוט למצוא מישהו לנסוע איתו ולחלוק בעלויות הנסיעה. וכמובן, לשתף לאן אתה יוצא ולהזמין עוד חברים להצטרף. אז צא לאן שבא לך בקלות, ותכיר חברים חדשים על הדרך. עם On The Way.